כאשר גוף נזרק מהקרקע בזווית אלפא לאופק ובמהירות התחלתית v0, מצאנו שתאוצת הגוף היא מינוס gy כובע, וביטוי עבור מהירות הגוף כתלות בזמן, ומיקום הגוף כתלות בזמן. באמצעות שלושת המידעים הללו, תאוצת הגוף, מהירות הגוף כתלות בזמן, ומיקום הגוף כתלות בזמן, נוכל לענות על כל שאלה שנוגעת למהלך התנועה של הגוף. כל דבר שנרצה לדעת נמצא אך ורק על ידי שימוש בשלושת המידעים הללו. בסרטון הקרוב אנחנו נתעכב על שיא הגובה. כלומר, נחפש את התכונות של הגעת הגוף לשיא הגובה. זמן ההגעה לשיא הגובה, מהירות בשיא הגובה, מיקום שיא הגובה. ובסרטון הבא נתאר באופן כללי את מהלך התנועה של הגוף. הנקודה הראשונה, מהי מהירות הגוף בשיא הגובה? מפתה לענות שהמהירות בשיא הגובה היא 0, אבל לא בדיוק. מהירות היא וקטור, והיא מורכבת מחלק בציר x, שהוא מהירות קבועה כאמור, וחלק בציר y, שהיא מהירות משתנה. הרכיב ה-y הוא 0, היות ומדובר בשיא גובה, הוא לא מטפס יותר. לעומת זאת, בציר x הוא שומר על המהירות הקבועה, ולכן מהירות הגוף בשיא הגובה היא המהירות הקבועה בציר ה-x, כלומר, v שווה ל-v0 קוסינוס אלפא x קובע. אם נסתכל על המסלול של הגוף, זהו תיאור המסלול, נזכור שהמהירות היא המשיק למסלול. המשיק בשיא הגובה הוא החץ הזה, מה שמצביע על מהירות בציר ה-x החיובי שבחרנו. נרצה לדעת תוך כמה זמן הגוף מגיע לשיא הגובה. זמן ההגעה לשיא הגובה. כאן נשתמש דווקא בציר y של המהירות. אנחנו זוכרים שהמהירות בציר y בשיא הגובה היא 0. לעומת זאת אנחנו גם יודעים את הביטוי לתחזית מהירות הגוף כתלות בזמן עבור ציר y. מינוס gt ועוד v0 סינוס אלפא. אז נשווה מינוס gt ועוד v0 סינוס אלפא ל-0. vy בשיא הגובה שווה ל-0. זאת אומרת מינוס gt ועוד v0 סינוס אלפא שווים ל-0, היות והדבר הזה הוא בעצם vy כתלות ב-t, כלומר המהירות בציר y כתלות בזמן, ומכאן נוכל לחלץ שזמן ההגעה לשיא הגובה הוא v0 סינוס אלפא לחלק ל-g. בהמשך נראה שזמן ההגעה לשיא הגובה הוא בעצם חצי מזמן ההגעה הכללי לקרקע, היות והתנועה היא תנועה סימטרית סביב שיא הגובה. נרצה לדעת מהו שיא הגובה. כאשר אנחנו שואלים מהו שיא הגובה, אנחנו מתכוונים מהו שיעור ה-x וה-y של נקודת שיא הגובה. כאן נשתמש בווקטור r. r נותן לנו את כל המידע לגבי מיקום הגוף בציר ה-x ומיקום הגוף בציר ה-y. כלומר, נוכל להסתכל על זה בעצם כעל שתי נקודות. המיקום בציר x בזמן מסוים והמיקום בציר y בזמן מסוים. x שווה ל-v0 קוסינוס אלפא, כל זה כפול t. a זה t, נציב את ה-t, את זמן ההגעה לשיא הגובה. אז x שווה ל-v0 קוסינוס אלפא, כפול v0 סינוס אלפא, כל זה חלקי g. קיבלנו בסך הכל x שווה ל-v0 בריבוע, לחלק ל-g, קוסינוס אלפא כפול סינוס אלפא. נזכר בזהות טריגונומטרית חשובה מאוד. קוסינוס אלפא כפול סינוס אלפא שווה לסינוס של 2 אלפא לחלק ל-2. נוכל להחליף עם כך את קוסינוס אלפא כפול סינוס אלפא בסינוס 2 אלפא חלקי 2. ובסך הכל קיבלנו ש-x, כלומר שיעור ה-x של שיא הגובה, שווה ל-v0 בריבוע לחלק ל-2g כפול סינוס 2 אלפא. את שיעור ה-y נמצא בדיוק באותו אופן. נציב את הזמן בחלק ה-y של r. y שווה מינוס g לחלק ל-2 כפול t בריבוע,
ועוד V0 סינוס אלפא כפול T. כאן פשוט נציב את הזמן V0 סינוס אלפא חלקי G, אין שום צורך בזהות טריגונומטרית, ומיד נקבל את שיעור ה-y של C הגובה. y שווה למינוס G חלקי 2 כפול V0 סינוס אלפא חלקי G, כל זה בריבוע, ועוד V0 סינוס אלפא, כל זה כפול T, V0 סינוס אלפא לחלק ל-G. נפתח סוגריים, נצמצם ונקבל ששיעור ה-y של C הגובה הוא V0 בריבוע לחלק ל-2G כפול סינוס בריבוע אלפא. קיבלנו אם כך את כל המידע לגבי C הגובה. שוב, עשינו את זה אך ורק על ידי שימוש בשלושת התחזיות, בתחזית לתאוצה, בתחזית למהירות ובתחזית למיקום כתלות בזמן. כך נוכל לענות על כל שאלה בתנועה דו-ממדית.